לכם אני שחר שלו, אלמדכם סוד היום. בואו נצא לעולם מלא הרפתקאות, ניסים ונפלאות של יום. כאן מדבר שחר שלו, אני מסעוד. היום יהיה לנו חדשות, היום יהיה לנו שיר יומי, והיום יהיה לנו סטטוסים מצחיקים. יהו! ואפילו יהיה לנו בדיחה גאונית ביותר. אז בואו נתחיל. הלו? שלום. רציתי לשלוח לכם את השיר היומי. איזה שיר? השיר היומי. אבל ממי הוא בא? מהשיר היומי. אז תשמיעו. נפיל. דה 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 דה. איש אחד חלם שבלילה הוא מת, ובבוקר הוא קם וראה זוהמת. ציפורים נודדות ציפורים, ובבוקר הוא קם וראה זוהמת. יפה, אחלה שיר יש לנו פה. יפה. מי רוצה לעמוד ולקום בבוקר ולראות את זה? כנראה שמי שחיבר את השיר הזה היה שקור. אוקיי, כעת נעבור לחדשות מפי שחר שלו. הלו, שחר שלו? כאן מדבר איתך שחר שלו. מה החדשות של היום? טרגדיה בדרום, בדואי שכח את בנו בן ה3 ברכב, כאשר נזכר בו אחרי שעה רץ לרכב והופתע לגלות שילד פירק לו את הרדיו דיסק. ג'אנטים 8 קילו של חשיש ואת העודף מהמאפרה. זה חדשות רעות. אוקיי, עוברים לפינת הסטטוסים המצחיקים. בואו נספר סטטוסים מצחיקים. היום יהיה לנו 4 סטטוסים. 4 סטטוסים מצחיקים, אז תפסו ראש. סטטוס ראשון. כשאמא שלך אומרת לך שאת הכי יפה בגן, היא מתכוונת לגן חיות. ועכשיו הסטטוס השני. תחזיקו חזק כי זה מצחיק. מרוב שאת מכוערת, כשאת נכנסת לבנק המצלמות מפסיקות לצלם. יפה. מצחיק. סטטוס שלישי. מרוב שאת מכוערת, כשאת זורקת בומרנג הוא לא חוזר. יפה. אוקיי. עכשיו הסטטוס האחרון מגיע. מרוב שאת מכוערת, את מעלה תמונה של עצמך ורושמת, מי שלא יעשה לייק, אמן זה יקרה לו. יפה, יופי הזה, תופס את היופי הזה, ונעשה ממנו סלט של יופי המייסר בייסורים קשים. יופי, בוא נסוכה בסוכות, יופי, בוא נסוכה ולולב, יופי, שטו! אוקיי, ועכשיו נעבור לבדיחה היומית שלנו להיום. בדיחה קורעת. פסו ראש. ישראלי, אמריקאי וצרפתי טסו במטוס. אז הטייס אמר, מי שידע מאיפה אנחנו נמצאים מקבל $1,000. $1,000 איזה סכום, וואו. טוב. אז האמריקאי אמר, אני אגיד לכם מאיפה אנחנו נמצאים. הוא הוציא את היד, הכניס אותה. וכשהוא הכניס אותה, היד שלו הייתה מפוצצת בשטרות של דולרים. הוא אמר, אנחנו מעל אמריקה. אמרו לו, איך אתה יודע? אני מרגיש את הלוחות, את השטרות המתעופפות באוויר. טוב, הם לא מעל אמריקה. הצרפתי אמר, אני אגיד לכם מעל איפה אנחנו נמצאים. הצרפתי הוציא את היד, הכניס אותה, הריח אותה. אמר, אנחנו נמצאים מעל צרפת. אמרו לו, איך אתה יודע? הוא אמר, אני מריח את הריח של הגבינה הצרפתית שיש אותה רק כאן. אוקיי, יפה. הישראלי אמר, אני אגיד לכם מה אנחנו נמצאים. הוא הוציא את היד והכניס אותה. הוא אמר, אנחנו נמצאים מעל צור שלום. אמרו לך, אתה יודע,
היה לי שעון כסף, גנבו לי אותו. יפה. עד כאן התוכנית של